קשה לי לראות בית מדרש בלי החבר'ה, ממש קשה לי מאוד לראות את הבית מדרש בלי החבר'ה. חסר בישיבה, הישיבה היא לא הבניינים, והיא לא כל הקמפוס, הישיבה זה החבר'ה, וכשהחבר'ה לא נמצאים, זה קשה. דבר ראשון, אני רוצה למסור רפואה שלמה, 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 למומתים, לגלעד, לאתיאס, נועם אתיאס, מי עוד נמצא פה? תומר. מה? תומר גם. תומר, רפואה שלמה כמובן, לכל מי שבאמת... למרדכי ברוקביץ' ממשפחתו הרב. תמיד ידעתי שאתם חיוביים, מאוד, אבל לא ידעתי שחיוביים בכיוון הזה. אז תהפכו להיות בכיוון הזה שליליים, תמשיכו להיות בכיוונים האחרים, לא רק חיוביים, אלא חיוביים ביותר, להגדיל תורה ולהדירה, דווקא בשעות האלו, עם ישראל צריך. אני מודה, הרב לויה נמצא איתנו, מניח שהרב בן יעקב יצטרף, ישר כוח גדול, אם יש רבים נוספים שלא ראיתי, ישר כוח גדול, הרב אונגר, הרב רבינוביץ', באמת, עם ישראל צריך אותנו, צריך אותנו דווקא בשעות האלו, גדולים, שמעתי מהרבנים שאפילו החבר'ה שלא קל להם ומרגישים פיזית לא קל, בכל אופן לוחצים על הגז ולומדים ונמצאים, ואני ממש מאוד מעריך את זה, שנזכה יחד להגדיל תורה ולהדירה. בוודאי שמעתם, וזה גם לא קל, שגם אצל הבני חוץ לארץ יש התפרצות מאוד גדולה, יש 66 בני חוץ לארץ מאומתים, נהפכנו להיות פה בגלל שהם מארץ, לא קשורים לקופת חולים וכל מיני סיבות, ובגלל המספר של 65 נהפכנו להיות מלונית פה של פיקוד העורף, ואנחנו בקשר כמובן עם ההורים שלהם והכל, ובאמת משתדלים לעשות את המיטב, גם איתכם חבר'ה, גם איתם, אבל אני מאוד מקווה שהסגר ייגמר, והחבר'ה יחזרו, ונגדל, ונתעצם, ונמשיך הלאה בעבודת הקודש. יש לנו עם ישראל, אני יותר ויותר מרגיש כל אווירת הבחירות שקיימת פה. אתה רואה, עם ישראל זקוק לאנשים עוצמתיים, לאנשים שעושים את הדברים, לא בשביל כבוד, ולא בשביל כל מיני דברים, אלא... עושים את הדברים באמת, אני לא אומר חס ושלום שכל מי שעוסק בפוליטיקה עושה את זה בשביל כבוד, זה לא כוונתי, אבל עם ישראל צריך אנשים שיבואו מתוך תורה, יניגו את העם, ויש פה לכל, וגם כל מי שלא יכול, לא הולך, אני גם, שיניג את הקהילה שלו, את המשפחה שלו, הלאה, עם פנים לעתיד, ברכת השם על כולכם. הנושא שאני מבקש לנו, כן, אהב, תגיד, יש צפי לחזרה לישיבה? תאריך? 10 דקות אחרי שתיגמר... 10 דקות אחרי שיגמר הסגר. טוב. אתה, יאיר, תוך 10 דקות יכול להגיע. אחרים ייקח להם 30 דקות. אבל ברגע שיגמר הסגר, אסור לנו להחזיר בתוך הסגר. אסור לנו להחזיר בתוך הסגר, אז ברגע שיגמר הסגר, קשה לי לדעת היום מתי זה יהיה, אני מבין שגם הממשלה יושבת על זה, אבל ברגע שיגמר הסגר, החבר'ה פה חזרה, ואנחנו שואטים קדימה. אבל בתוך הסגר אין שום אפשרות להחזיר, אז ברגע שיגמר הסגר. עוד שאלות לפני שנתחיל על המצב, משהו? משום כל כמות הרב החולים המאומתים, נוכל לעשות קפסולה אחת? אנחנו חשבנו על זה, והשאלה רק אם זה טוב לחבר'ה מבחינת חברותות וכו'. כבר ישבנו על זה, ויכול שאנחנו נעשה את זה, רק צריך לבדוק איך זה מסתדר מבחינת חברותות והכל. אם מבחינת חברותות זה מסתדר, זה הדבר הטוב ביותר לעשות קפסולה של מאומתים. אני רק לא רוצה שיהיה מצב שבגלל זה X לא יכול ללמוד עם Y, והוא רוצה דווקא ללמוד איתו מה שיעור וכו'.
אז אנחנו עוד נשב על הדבר הזה, אבל בהחלט יש מקום לחשוב לעשות קפסולה למאומתים. צריך רק לראות איך זה מסתדר מבחינת חברותות. אם זה יסתדר מבחינת חברותות, זה הדבר הטוב ביותר. הפסוק אומר, לכבוד ט"ו בשבט, נדבר בשבחה של ארץ ישראל. הפסוק אומר, וירשתם אותה וישבתם בה. יש עניין לכבוש את הארץ, ויש עניין לשבת בארץ. והרמב"ן אומר, כן, אני קורא את הרמב"ן הידוע, שנצטווינו לרשת הארץ, אשר נתן האל יתברך לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, לא נעזבנה ביד זולתנו מן האומות, או לשממה, ואמר להם, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ. אז יש מצווה לכבוש ולשבת, ולגור בארץ. לא ניכנס עכשיו, הרמב״ם לא מונה את זה כמצווה, הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק מסביר, הנה אני רואה שגם הרב רבינוביץ' איתנו, יישר כוח גדול, מזל טוב לרב רבינוביץ', נולד לו בת, הרבה הרבה שמחה ואושר. תודה רבה הרב. מכולם, כולם, כולם. תודה רבה. רב קוק מסביר שהסיבה שהרמב״ם לא מנע את זה, כי הרמב״ם בהקדמה שלו כותב שהוא לא מונה מצוות כלליות. ומכיוון שהוא לא מונה מצוות כלליות, והמצווה הזו היא מצווה כללית, לכן הוא לא מנע את זה. אבל לא בגלל שזה לא מצווה, אלא בסדר שלו, של התרי"ג, מצוות שיש להם השפעה, וכן, הרמב"ן הידוע, כן, סימנים בחוץ לארץ, זה איכות אחרת של מצווה מאשר מצוות, גם תפילין, גם לא רק מצוות הכלליות בארץ, זה איכות אחרת של קיום המצוות. ולכן, מכיוון שזה מצווה כללית, לכן הרמב״ם לא מנע. אבל לא שהרמב״ם חושב שזה לא מצווה. יש לזה הרבה השלכות, כן? רב אברהם שפירא ואחרים, הרב צבי יהודה אומרים, הנה אתה רואה, חייבים לכבוש את הארץ. אז אין אפילו דין של פיקוח נפש על ארץ ישראל. כי עובדה שבמלחמה אנשים ימותו. ולכן יש לזה השפעות לנושא של הסכמי, גם אם יהיה תיאורטית מצב של הסכמי שלום, וכולי, אבל לא ניכנס לזה. בכל אופן, ודאי שיש מצווה לגור בארץ, אולי פעם אחרת ניתן על הנושא של הסכמי שלום, לא רלוונטי היום, בגלל שהיום אין עם מי לעשות הסכם שלום, ואין לך ביטחון שאתה מונע פיקוח נפש, לכן זה רק שאלה תיאורטית, אבל אם נגיד שיש את המצווה הזאת, ויש מצווה, אם נגיד שבורשתם זה לכבוש את הארץ, אז אתה רואה שאפילו אם אנשים ימותו במלחמה, יש את המצווה הזאת. בכל אופן, יש ודאי מצווה לגור בארץ, ואשרינו שאנחנו זוכים לקיים את המצווה הזאת. אשרינו שאנחנו זוכים לקיים את המצווה הזאת. אני חושב שאנחנו לא מודעים לנס הגדול, שדורות על גבי דורות חלמו על ארץ ישראל, ולא זכו. ואנחנו זוכים להקים פה לא רק לגור בארץ, אלא להקים פה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה נס, נס גדול שאנחנו צריכים לחיות אותו חבר'ה ולהבין אותו. יש פה חבר'ה משור בית, עוד חודש וחצי הולכים לצבא, והנקודה הזאת של להיות שותפים, כן, חבר'ה שכבר היו, להיות שותפים בתהליך, להיות שותפים בתהליך. בכל אופן, השאלה היא האם מותר לצאת לביקור בחוץ לארץ. טיול, אדם רוצה לנסוע טיול בחול, האם הטיול הזה מותר לו או אסור לו? זה השאלה השבועית לשבוע, ונראה מה הסברה להגיד שאסור ולמה. אני אתחיל דווקא עם הסוף. הרב עובדיה יוסף פוסק שאסור לצאת לטיול לחול. הרב ישראלי פוסק שמותר לצאת לטיול לחול. אפילו לדבר רשות. צריך להבין את שורש המחלוקת. למה הרב עובדיה פוסק שאסור, ולמה הרב ישראלי פוסק שמותר. זה בעצם להבין את שורש המחלוקת, להבין מאיזה סוגיות זה הגיע, וכולי וכולי.
אולי עוד נגיד עוד משפט אחד, אני מרגיש ש... אני עכשיו אומר משהו שלא קשור לשאלה הזאת של לצאת מארץ ישראל, אבל אני מרגיש חובה להגיד את זה. אני מרגיש שהרבה מהנסיעות לחו"ל, לטיולים מאורגנים וכל מיני דברים כאלה, זה נובע מלחץ חברתי, מנורמות, שלא תמיד הן נורמות נכונות. הם מעלים את רמת החיים, הם יוצרים מצב של לחץ כלכלי, וזה גורם לאנשים לאבד את הפרופורציות בין להיות אבא ולקבוע עיתים לתורה ולחיות חיים של הסתפקות במועט וכו'. לכן גם אם נגיע למסקנה שמותר, כמו הרב ישראל, לא נגיע למסקנה כי אנחנו לא פוסקים בין השניים, אבל גם אם נסבור שמותר, זה עדיין לא אומר שצריך לעשות את זה. וצריך לחשוב טוב אם כדאי להיכנס לסחרחורת הזו. בגלל שאתה נוסע פעם, אתה כבר רוצה לנסוע פעם שנייה ופעם שלישית, ולא תמיד, לא תמיד זה נכון, לא כלפי הילדים, לא כלפי רמת החיים, ולא כלפי המחויבות שלנו של קביעת עיתים לתורה, גם כשאנחנו עובדים ולחיות חיי תורה. אז זה עוד שאלה שדורשת הרבה ביור. אני חושב שיש איזושהי הבנה, טוב, אם אני נוסע לטיול, אני אשתחרר מלחצים, ואני אפתור לי בעיות, ואני חושב שכל מי שנסע מגלה שכשהוא חוזר, כל הבעיות מחכות לו, והוא לא פתר שום דבר, זה יותר בריחה. ואני לא חושב שאנחנו מחנכים לבריחה. אנחנו מחנכים לפתור בעיות, אנחנו לא מחנכים לבריחה. אני לא אומר שאסור, אני רק אומר שצריך לחשוב, אם כדאי להיכנס לזה, האם באמת חייבים, ואם כן, האם אפשר לשלוט על המינון ועל הפרופורציות. אבל עכשיו נגיע לשאלה ההלכתית, האם צריכים או לא. קודם כל להבין מה החקירה, אני דווקא מתחיל מהסוף, לא מתחיל מהסוגיות, אני מתחיל מהסוף, אני רוצה לדון בחקירה ואליה להגיע. תומר, אתה יכול לשים את הדף בבקשה? הגמרא בבבא בתרא אומרת, תנו רבנן, אין יוצאים מארץ לחוץ לארץ, אלא אם כן עמדו שעתיים בשעה. כלומר, הגמרא מדברת במקרה של רב, ובארץ הכל מאוד מאוד יקר, ועניים לא יכולים להרשות לעצמם לקנות אוכל בדבר כזה. אמר רב שמעון, מתי בזמן שאינו מוצא ליקח? כן, שהוא עני, הוא לא מסוגל, הוא לא מסוגל לשלם שעתיים בשעה. אבל אם הוא מסוגל, אם הוא עשיר, הוא חייב. והגמרא אומרת שמחלון וזה מתו, בגלל שהם זלזלו בקדושת הארץ, והם יצאו לחול. אז פה כתוב שאסור. לא כתוב פה אם מדובר שאתה נוסע לזמן, ואתה חוזר, או שאתה נוסע לא לזמן, ואתה יורד מהארץ. אז לרדת מהארץ, כל הפוסקים, כולל הרב שאול ישראלי, כולל הרב ווזנר, כולל כל מי שמטפל בנושא, ודאי שיש איסור מוחלט לרדת מהארץ. כל השאלה היא, אם נוסעים לזמן, אני רואה שדניאל נבי נמצא איתנו, רפואה שלמה דניאל, כל השאלה היא, אם נוסעים לזמן וחוזרים, האם זה אפשרי או לא אפשרי? מוגבל, אני נוסע לשבוע, לשבועיים, אבל ודאי שלצאת מהארץ אסור. אומר הרשב"א, שמפקיע עצמו מן המצוות. אז פה כתוב לנו בעצם ההסבר, מפקיע עצמו מן המצוות. עכשיו צריך להבין מה זה מפקיע עצמו מן המצוות. האם מדובר פה על מצוות התלויות בארץ, או האם הכוונה היא שמפקיע עצמו ממצוות יישוב ארץ ישראל. הרב ישראלי מסביר... הרב? כן. הרשב"ם כותב מן המצוות, לכאורה זה פשוט שהוא מדבר על כל המצוות, לא? הרב ישראלי מבין שמפקיע עצמו מן המצוות, הכוונה ממצוות יישוב ארץ ישראל. גם הרב עובדיה מבין שהכוונה היא מפקיע עצמו ממצוות יישוב ארץ ישראל. והשאלה היא, מה מצוות יישוב ארץ ישראל? מה זה והורשתם את הארץ וישבתם בה? האם הכוונה תגור בארץ?
שימו לב רבותה, עוד לפני הגמרות אני מביא את החקירה. פור בארץ, ואז גם כשאתה נוסע לשבוע, עדיין הבית שלך הוא ארץ ישראל. אז בשבוע הזה לא הפקעת את המצווה. זה כמו סוכה. תשבו כן, תדורו, אבל מותר לך לצאת לרבע שעה מחוץ לסוכה, כי עדיין המגורים שלך הם בסוכה. אז אם הכוונה חוקרים פה, מהי מצוות יישוב ארץ ישראל? מה זה וישבתם בה? האם הכוונה תגורו בה? ואז כשאני נוסע לשבוע, אני לא מבטל את המגורים. כן, אומר הרב ישראלי, שבזה יש מקום להבחין בין דעתו לחזור ואין דעתו לחזור. אם אין דעתו לחזור והוא הולך לגור בחוץ לארץ, אז הוא מבטל ודאי את המצווה, זה ודאי אסור. ועל זה הולך את הגמרא, שברב הוא הולך לגור שם, אם הוא הולך לגור שם זה אסור. אבל כאשר יציאתו הרי, כן, אני קורא את הרב ישראלי בעמוד הימיני, אין זה פוגע בישיבתו, שעיקר הישיבה זה הקביעות, ויציאת הרי אינה פוגעת בישיבתו הקבועה שהיא בארץ. דוגמה מצוות סוכה, שמותר לצאת הרי. לכן הרב ישראלי מבין שמצוות יישוב ארץ ישראל, זה מצווה לגור בארץ. אז גם בשבוע שאני שם, אני לא גר שם, אני נמצא במלון, אני הראי שם, אבל אני גר בארץ, אז לא ביטלתי את המצווה, לכן יהיה מותר. ומה שהגמרא בבבא בתרא דיברה, זה רק כשאתה עובר לגור שם, בגלל הרב. זה אסור. לעומת זאת, הרב עובדיה יוסף מבין, שמצוות ישבת בארץ, זה להיות בארץ פיזית. ולפי הרב עובדיה יוסף, גם הבני חוץ לארץ שלנו, שבאים שנה ללמוד בישיבה, הם מקיימים פיזית מצוות יישוב ארץ ישראל. הרב, זה גם נפקא מינה... סליחה? זה גם נפקא מינה ליום טוב שני, על פי הרב עובדיה, לא? יום טוב שני יש לו גדרים אחרים, כי אתה חייב לנהוג, כמו שראינו שבוע שעבר, מצד המקום שהיית. אתה לא מוגדר בין ארץ ישראל. כי ההגדרה של בן ארץ ישראל היא ודאי לגור בארץ. הרב עובד יוסף לא אומר שאתה גר בארץ, הוא רק אומר שהמצווה היא להיות בארץ. לכן אם אתה נוסע, אתה מבטל את המצווה. עכשיו שימו לב שבעצם המחלוקת בין הרב עובד יוסף לבין הרב ישראלי, זה בעצם המחלוקת בין השלטי גיבורים למגן אברה. השלטי גיבורים בשבועות, דף ח' עמוד א' מדפי הריף, אומר, כשם שיוצא מארץ ישראל על מנת לשוב לחוץ לארץ, לא עבר עבירה, ככה הולך לארץ ישראל על מנת לשוב לחוץ לארץ, לא קיים מצווה. אז השלטי גיבורים אומר, אתה לא מקיים מצווה אם אתה נמצא וואה. מה קרה? כנראה הרב יצא בטעות. נחכה שיחזור. שולם, הרב נכנס עוד ממש שתי דקות, בסדר? רק תחכו, עוד שנייה הוא נכנס. בסדר, תומר? כן,
אין בעיה, אין בעיה. נותר לך, אתה לא עובר עבירה אם אתה הולך לשבוע, כי אתה עדיין גר בארץ, אתה לא מקיים מצווה אם אתה בא לשבוע, או אם אתה בא לשנה, כי אתה לא גר פה. אז הוא סובר, כמו הרב ישראל, המצווה היא לגור, לעומת זאת המגן אברהם, באורחה עם רש ממחת, המגן אברהם כותב, יש כתוב הרי שמותר לבוא ל... מותר לך להפליג בספינה שלושה ימים לפני שבת, רביעי, חמישי, שישי, אם זה לצורך מצווה. כותב המגן אברהם, הבא לארץ לטיול, מקיים מצווה, ולכן יכול להפליג תוך שלושה ימים. אז המגן אברהם מבין כמו הרב עובדיה, שהמצווה היא להיות, ולכן גם אם אתה נוסע לשבוע, אתה מקיים את המצווה שישבתם בה. לכן אתה יכול להפליג שלושה ימים לפני השבת. ממילא זה הרב עובדיה יוסף, לכן אסור לך לנסוע לטיול, כי כשאתה נוסע לטיול, אתה מפקיע עצמך ממצוות יישוב ארץ ישראל. אז זה בעצם החקירה הגדולה. האם המצווה היא לגור, ואז יהיה מותר לנסוע לזמן, ודאי לא לעזוב את הארץ? ודאי לא לעזוב את הארץ, אבל יהיה מותר לנסוע לזמן, או, והשאלה מה הגדרה של הזמן הזה, או שהמצווה היא להיות בארץ, ואז אתה מפקיע עצמך מן המצוות, ואם אתה מפקיע עצמך מן המצוות, אז זה לא בסדר ואתה לא יכול להיות. רוב הפוסקים, פוסקים לא כמו הרב עובדיה. הרב אוזנר אומר, אסור לנסוע לטיול סתם, אבל זה באמת הוא פוסק כמו הרב עובדיה, טיול סתם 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 אסור, אבל אם אתה זקוק לזה נפשית, וזה ישחרר אותך, אפילו שזה לא יפתור בעיות, אבל זה ייתן לך מצב רוח טוב, או אתה תלמד שפה חדשה, או אתה רוצה לראות את נפלאות הבורא וכולי, אז מותר. אם זה לא יעשה שום דבר מהדברים האלה, אז באמת אינה חינמי אסור. כן, אני קורא לכם את הרב אוזנר, ובטיול על פי סברה לא נקרא צורך, ומכל מקום אם הולכים לזמן מועט מאוד, לראות פלאי הטבע של יוצר בראשית ברוך הוא, יש מקום להקל. די בצורך כל דבר הכרוך בטיול. אם זה לימוד הרווחה בסחורה, בריאות הגוף, בריאות הנפש, לצורך התבננות בפלאי הבריאה, יש להתיר. אז בעצם עכשיו... רק כל טיול יהיה מותר. לפי הרב אוזנר כל טיול יהיה מותר. לא כל טיול. איזה טיול לא? כי כל טיול יגיד שזה בעצם בשביל הבריאות נפש שלו. לא, הוא אמר אבל לזמן קצר מאוד, אם בן אדם מתכנן ללכת לעוד ולטרק של חודש בערי הימלאיה שם ולעשות שם, זה לא יהיה מותר. בסדר, אנחנו מדברים אבל על טיול. לפי הרב אוזנר זה יהיה מותר כל טיול. א', צריך להגדיר לפי הרב אוזנר מה זה זמן מועט. שאלה אחת. בית, צריך להגדיר, הטיול שיהיה אסור, זה הטיול שאתה נוסע רק בשביל החבר'ה. אתה, לא, אתה באמת לא צריך את זה. אבל אתה נוסע רק כדי להיות אין בחבר'ה, מלחץ חברתי. זה אני חושב שהרב אוזנה יגיד שאסור. כי אתה באמת יהיה מאושר אותו דבר אם תישאר. אתה רק נוסע כי לא נעים לך. זה אני חושב שהרב אוזנה יגיד שאסור. בואו נראה את הגמרות, אני לא אתעכב על כולם, אין לנו זמן. הגמרה במועד קטן, כן? תראו בבקשה את הגמרה בגיטין, נלך לפי הסדר. כאבו מפטרי רבנן מהדדי באקו, הבו מפטרי, משום דאסור לצאת מארץ לחוץ לארץ. שימו לב, פה רואים מפורש, שאסור לצאת אפילו לזמן. כתוב פה, בניגוד לגמרא הראשונה שאמרנו, אפשר להסביר אותה בשתי אופנים. לזמן, או שאתה יוצא מערב לגמרי. פה, ברור, רבנן, ליוו, אומר רש"י, הם ליוו את התלמידים בני חוץ לארץ, ובאו ללמוד איתם, ממש כמו בישיבה שלנו, היו תלמידי בני חוץ לארץ, הם מותר להם לחזור,
כן בכלל לא יצאו, לא באו לפה על מנת לגור, אז להם מותר לחזור. הם באקו, שזה גבול הארץ, לא המשיכו אותם אפילו ליום אחד ללוות אותם. אז פה רואים מפורש שאפילו לזמן אסור. איך יסביר את זה הרב ישראלי שאומר שלזמן מותר? הרי פה, אתה רואה, הם לא המשיכו אפילו יום אחד. אומר הרב ישראלי, מדובר פה שמי שנשאר זה הכהנים. והם נשארו בגלל תומת ארץ העמים. אז לא כל התלמידים הישראלים לא המשיכו אחרי אקו, אלא הכהנים לא המשיכו אחרי אקו, בגלל תומת ארץ העמים. אבל באמת הכהנים האחרים, התלמידים הישראלים האחרים, המשיכו. לעומת זאת, הרב עובדיה, הוא אומר, לא, זה המקור שלי, שאפילו לזמן אסור. וכל התלמידים לא המשיכו הלאה. נשימו לב, כמו שבגמרא הראשונה אמרנו שתי הבנות, מה שכתוב שאסור לצאת ברב, האם זה לתמיד או לזמן, גם בגמרא הזאת יש שתי הבנות. האם כל התלמידים הישראלים לא המשיכו, או האם רק הכהנים לא המשיכו? ואני רוצה ברבע שעה שנשאר לנו להראות איך בכל גמרא יש שתי הבנות. אחד לפי הרב ישראלי, אחד לפי הרב עובדיה. אז השאלה היא אם רק התלמידים הישראלים לא המשיכו, או רק הכהנים לא המשיכו, או כל תלמידים הישראלים לא המשיכו. מי שאומר שאסור אפילו לזמן, אומר כל התלמידים. מי שאומר שמותר לזמן, אומר שהכוונה היא לכהנים. אומרת הגמרא במועד קטן. כתוב במשנה, כן, אסור לגלח במועד, כתוב במשנה, ואלו מגלחים במועד הבא ממדינת הים, אם אתה באת ממדינת הים, מותר לך. עכשיו שימו לב מה כתוב פה, מתניתין דלא כרב יהודה, כי רב יהודה אמר, הבא ממדינת הים לא יגלח, מפני שיצא שלא ברשות, אז המשנה אומרת, מי שבא ממדינת הים, מותר לו להתגלח בכל המועד, ורבי יהודה אומר, אסור. אמר רבא, לשוט, דברי הכל אסור. אם אתה נוסע לשוט, לשוט זה בדיוק מה שאנחנו נותנים את השיעור היום, לטייל, לראות, דברי הכל היה אסור לך לצאת. אומר הרב עובדיה, הנה המקור, הרי לשוט זה רק לשבוע, ובכל אופן כתוב שאסור, אז הנה המקור שלי שאסור, כמו הגמרא הקודמת זה המקור של הרב עובדיה, גם הגמרא הזאת זה המקור של הרב עובדיה, גם פה מדובר לזמן, ובכל אופן אתה אומר שאסור, למזונות, זה צורך גדול מאוד, זה ודאי מותר, כמו שראינו ברעב, לא נחלקו אלא להרווחה, מר מדמלי כלשות ומר מדמלי כמזונות. מה יענה הרב ישראלי? הרב הוא יענה שהוא דימה את זה למזונות. אבל כתוב שלשות אסור, הוא לא יכול לדמות את זה למזונות. לא, לא את לשות, אולי, אז אולי הוא יגיד שטיול זה הרווחה. לא, אי אפשר להגיד כך, טיול הוא ודאי לשות. הרווחה זה שאתה רוצה לעשות יותר כסף. אתה לא צריך למזונות, אבל אתה רוצה לעשות יותר כסף. אבל אני מדבר על בן אדם שנוסע לטיול מאורגן, הוא לא עושה שום כסף, הוא רק מפסיד כסף. אז אין הרווחה. הרב, הלכה נסתכל כרבי יהודה, לא כמו חכמים במשנה? סליחה? אבל כתוב שלשות דברי הכל אסור. גם חכמים וגם רבי יהודה. הם רק נחלקו על הרווחה, אבל לשות לפי שניהם אסור. אז כתוב פה שאסור. אז אומר הרב עובדיה, מה אתם מתווכחים איתי? כתוב פה שאסור. איך אתם מעלים בדעתכם שמותר? כתוב פה מפורש, אסור.
לנו איך הרב ישראלי מסביר את הגמרא הזאת. רש"י אומר, מפני שיצא שלא ברשות, כלומר הועיל ולא יצא ברשות אחרים, אלא ברצון עצמו, לאו אנוס הוא. אז רש"י בכלל לא מבין שמדובר פה לצאת מהארץ לחוץ לארץ. אתה יצאת מצרפת לארצות הברית, גם כן אסור לך לגלח בכל המועד. ובכלל לא מדובר פה על הנושא של לצאת מארץ ישראל. והתשובה היא, כי לא היית צריך לנסוע לפני החג, אתה לא אנוס. למזונות אתה אנוס. לטיול, מה פתאום אתה יוצא לטיול לפני החג? אתה יודע שצריך לגלח, תישאר, תכין את עצמך לחג, לכן אני לא מבין, כל אלה שנוסעים בפסח, חג החירות שלנו, עושים אותו ביוון. איך יעלה על הדעת? אז התשובה היא, זה בכלל לא מדבר על היציאה מהארץ לחוץ לארץ, זה לא הנושא, וזה בכלל לא מדבר, זה מדבר רק אם האם אתה אנוס לנסוע. ואתה לא היית אנוס לנסוע, אז לכן אתה לא יכול לגלח. אז הרב ישראלי אומר, אני לא מסביר כמו הרב עובדיה שמדבר פה, שמה שכתוב אסור, הכוונה אסור לצאת מהארץ. אלא הכוונה אסור לגלח. והסיבה שאסור לגלח, כי אני יוצא מצרפת לארצות הברית, אבל אני לא צריך לצאת לפני החג. לפני החג, אני צריך להכין לחג. לכן שימו לב, היום אנחנו רואים איך כל גמרא אפשר להסביר אותה אחרת. הגמרא הראשונה דנה בשאלה אם אתה יוצא לרב לקבוע או זמני. הגמרא השנייה, האם מי שנפטר מהם ונשאר באקו זה כהנים או כל הישראלים. גמרא שלישית, מה זה האסור פה? האם האסור פה זה אסור לצאת, או האם האסור פה זה אסור לגלח, בגלל שהיה אסור לך לצאת, וזה בכלל לא קשור לארץ ישראל. גם צרפת ארצות הברית אסור לך לצאת לפני החג, כי תכין את עצמך לחג. הגמרא הרביעית, כולם למדו אותה, רב אסיה ולי האם הזקנה, שמע דקאז לבטרי, דיברנו על זה כשדיברנו על השאלה אם מותר לעשות מצוות כיבוד הורים בשליח, ו... אמר לה, מה הוא לצאת מארץ לחוץ לארץ, אז בפשטות זה רק לזמן, הוא רוצה ללוות את אמא שלו, וכתוב שאסור, אז הרב עובדיה מביא את זה עוד פעם, הוכחה לשיטתו, שאפילו ללוות אותה לזמן, אסור. הרב ישראלי שוב חוזר לרש"י, רש"י אומר שרבי יוחנן חשב שהוא רוצה לעזוב לצמיתות, כך מסביר רש"י, ומכיוון שהוא חשב שהוא רוצה לעזור לצמיתות, לכן הוא אמר לו שאסור. כן, אומר רש"י, סבור היה שדעתו לחזור למקומו לבבל. אז גם בגמרא הזאת יש דיון האם השאלה היא שהוא רצה לצאת לזמן, או שרבי יוחנן חשב שהוא רצה לצאת לצמיתות. אותו דבר לגבי הגמרא בכתובות, קוף י' א', את ההתפתחות, אני מאוד מתגעגע לחבר'ה, מחכה לראות את כולם, רפואה שלמה למי שעדיין מרגיש לא טוב, ממש רפואה שלמה מן השמיים, במהרה תחזרו אלינו כולכם, שהסגר ייגמר, נתפלל שיהיה טוב לכלל ישראל, ברכת השם. אני מבקש להוסיף ברפאינו, בזה נגמור, הרב אבידן, שהיה רב פה בראש ישיבה, לא לפניי, לפניי היה הרב יעקובזון, אחד לפניו, הוא במצב לא טוב, אני דיברתי היום עם בנו, אמרתי שאני אגיד להוסיף בשומע ברפאינו, אנא תתפללו על הרב אברהם משה בן... חי ידבה, הרב. אני אומר, חי ידבה,
ככה... חיה דברה, אנא תתפללו לרפואתו. שנשמע בשורות טובות, תחזרו במהרה לישיבה. אמן. חבר'ה, טוב לראות אתכם. ברכת השם על כולכם. להתראות. להתראות, הרב. להתראות, הרב. תודה רבה. תודה רבה, הרב. ברכת השם על כולכם, חבר'ה. תודה, תודה, בעזרת השם. שמחים, שמחים, טובים. כן. אני מחכה. הבני חוץ לארץ עולים פה, כן, תומר? כן, אבל הרב זה ב-12 וחצי אמרו לי, לא? או שזה עכשיו? או, 12 עד 12 וחצי, עכשיו. התראות הרב, שיהיה יום טוב. אני נשאר. הרב רוצה להגיד לי מה זה כותב לו שהוא יוצא, שאולי נצליח לפתור את הבעיה? עוד פעם? הרי לרב זה יצא הרבה פעמים.